נציב יום, חופית בת אסתר, תשוב מבית החולים לביתה מהרה לטובה, והמחלה תיעלם ותועתק לערורי, ובנה יזכה להיות צדיק ותלמיד חכם ירא שמיים, אמן כן יהי רצון. אנחנו ממשיכים שיעורי הצלה על ידי ביטחון בשם בלבד, חלק ט'. כתוב בספר שיעורי דעת ממרן הגאון רבי יוסף יהודה לייב בלח, זכר צדיק וקדוש לברכה, חלק א' עמוד ל"א. שנים רבות שמעתי בשם הגאון זכר צדיק לברכה כי הגנב החותר במחתרת, אם באותה שעה חדור במידת ביטחון בשם, יצליח בגנבתו. לא יכולתי להשיג את רעיון דבריו, שהביטחון בשם יתברך יועיל לאדם לעבור עבירה ולהרשיע נגד השם יתברך. אך הביאור הוא, הלא מידת הביטחון סגולה רוחנית היא שהוטבעה בטבע הבריאה, שאם יגיע האדם לידי מידה זו ויתקשר איתה, יפעל על ידיו, יפיק רצונו. לכן, אילו היה אפשר לאדם להגיע למידת ביטחון בשם, המשמשת סגולה להצליח, ובאותה שעה ירצה להשתמש במידה זו לדבר עבירה, יוכל להצליח. כי הטבע לא ישונה, ועושה את שלו, כמו בענייני הטבע הפשוטים, שהטבע עושה את שלו. ואם זה טבע הדבר, אז הוא לא משתנה כשעושים כך או עושים אחרת. פעם אחת, הרב הקדוש מברדיצ'וב, זכר צדיק לברכה, זכותו תגן עלינו אמן, היה חולה מאוד. לא מצאו רפואה לחוליו, זקוק לנס. ציוו לא להפריע מנוחתו. אנשי שלמה ישבו והתפללו לרפואתו. לפתע שמעו רעש. פתחו את הדלת, מצאו את הרב על הרצפה, נפל מהמיטה. הרימוהו והשכיבוהו. לא ארכה שעה, קרא להם להביא לו מים לטול ידיו, כי ברוך השם מוטב לו. ועד מהרה חזר לאיתנו הראשון. סיפר להם, כשהיה מוטל על משכבו, זכר את דברי המגיד הקדוש ממזריץ', זכותו תגן עלינו אמן. הפסוק הבוטח באדוני חסד יסובבנו, אין הכוונה שהישועה באה כתשלום שכר בעד מידת הביטחון שבו. זה שאדם בוטח בשם ומחויב שחסד יסובבנו, זה לא כתשלום שכר בגלל שהוא בטח בשם, זה גם לא כסגולה, אלא כך ברא השם יתברך את טבע העולם, שהגבר אשר שם בשם מבטחו יפעל הנצרך לו וימלא השם חסרונו. זהו, זה טבע הדברים. אז חשבתי, הרי בכוחי להתחזק ולבטוח בשם יתברך, ובזה תבוא ישועתי בדרך הטבע, ולא צריך לסמוך על נס. וכך עשיתי, ומתוך ביטחון קמתי לרדת מהמיטה, ונפלתי לארץ. ושוב הרהרתי,
הרי בלי ספק דברי המגיד אמיתיים. אז למה לא נתקיים בי? אלא זה סימן שביטחוני עדיין לא בשלמות. ויש לי פגם. אתחזק עוד פעם בביטחון שלם. ואקום ברפואה שלמה, וכך עשיתי. ועל ידי זה אני מודה לשם יתברך, חזרתי לבריאותי הראשונה, עד כאן דבריו הקדושים. אתם שומעים מה זה? שמעתם דבר כזה? בלי פרופסורים, בלי דוקטורים, בלי קופת חולים, בלי תרופות. ביטחון בשם הבוטח באדוני, ממש חסד יסובנו. זה טבע הדברים. הביטחון בשם הוא גם סיבה לניסים, כגמול על הביטחון. אבל גם ההכרה ביכולת השם הנובעת מראיית הניסים, מגבירה את שלמות הביטחון בשם. זאת אומרת, לא רק שאם אתה בוטח, מגיע לך שניסים, אלא גם זה שאתה מכיר בניסים שהיו איתך, או שהשם עושה, זה בעצמו מגביר אצלך את הביטחון. כי אתה רואה, הנה, יש דברים חוץ לטבע. וכך היא הנהגת השם יתברך. על האדם לבטוח בישועת השם. ובשכר הביטחון, השם יתברך מרחם ועושה ניסים. וכשאדם נוכח, שהשם יתברך הושיע אותו, שלא כטבע, בהשגחה פרטית, מתחזקת אצלו מעלת הביטחון. ובגמול לזה, זוכה לעוד ניסים נפלאים. ככל שיעלה בשלמות חוזק ביטחונו בשם, כך זוכה להארת השם אליו. וכפי גדולת התקווה ואומץ הלב בתוחלת, תגדל גם מעלת הנפש. וככל שאדם מקווה יותר לחסדי השם יתברך וישועתו במיוחד במצבים הקשים, באותה מידה גדלה נפשו. מועיל ותעלה במדרגתו, מתחזקת תקוותו, מתרבים הזכויות והסיכויים לישועת השם. זה אומר הרב פרידלנדר בשפתי חיים, בעבודת השם חלק א', עמוד תקצת. מדרש רבה בראשית פרשת צח. ברכת יעקב לבנו דן. לישועתך קיוויתי אדוני. אמר רבי יצחק, הכל בכיווי. זהו, הכל תלוי בכיווי. אם אתה מקווה לשם, הכל תלוי שם. לישועתך קיוויתי אדוני. מתי היית זוכה לישועה? שאתה מקווה לשם. פירש העץ יוסף, כלומר, אפילו אין האדם כדאי ואינו ראוי, זוכה לכל המתנות בזכות הכיווי, בזכות האמונה והביטחון. על זה נאמר, לישועתך קיוויתי אדוני. אפילו לא יהיו כדאים לגאולה וישועה, תבוא הישועה בזכות הכיווי והביטחון. וכך כתב בספר פלא יועץ, בערך ציפוי. ולא על הגאולה בלבד צריך להיות יושב ומצפה, אלא על כל מין צרה שלא תבוא על האדם, צריך להיות מצפה לתשועת השם כהרף עין. האור יחזקאל בספרו דרכי העבודה בעמוד נ"ד כותב על מדרש זה, כל אשר אדם מבקש לזכות, אין שום אפשרות שיזכה רק אם תהיה תקוותו חזקה ואמיצה. בלי תקווה לא יקבל ולא יזכה מאומה,
וללא אמונה לא תיתכן תקווה, והביאור של התקווה שאמונתו חייבת להיות חזקה וברורה, עד שמקווה ומצפה שאמונתו תתממש ויזכה בה. עד כאן דבריו של רבי יחזקאל. ולהפך, אם חס ושלום אינו מקווה ומצפה לישועת השם, אלא מתייאש, והוא לא מבקש רחמים, הוא גורם לעצמו שלא יושיעו אותו משמיים. אם זה בענייני רפואה, ואם זה בשאר דברים. כמו שאמר רבי ישראל מסלן, זכר צדיק לברכה, על הגמרא בברכות יוד, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו, אל ימנע עצמו מן הרחמים. אז הוא אומר, דברי הגמרא קשים, היה ראוי לומר, ירבה להתפלל. מה זה אל ימנע עצמו? וכי אדם הזקוק לישועה ומצפה לעזרתו יתברך, הוא נמנע מלקבל ישועה? אל ימנע עצמו. למה שימנע את עצמו? מי לא רוצה לצאת ממצב ברוך? אלא תרד שם שאם אדם חס ושלום מתייאש מלבקש רחמים, הוא מפסיק מלצפות לישועת השם, חס ושלום, הוא גורם שימנע ממנו הישועה. ולכן כתוב בגמרא, אל ימנע, הוא המונע, אל ימנע עצמו מן הרחמים. כי אם הוא יקווה לשם באמת, הוא יבשע. מי המונע? הוא. אז אומרים לו, לא, אל תתייאש, אל תמנע. כידוע, אדם, כשיש לו מדרגת אמונה, והוא חזק בה, אז צהלתו על פניו תמיד. ובכל הזמנים הוא שקט ושלם. ואז הוא הקובע איך מתנהגים איתו מן השמיים. בהתנהגות שלו, בביטחון שלו, הוא קובע איך יתנהגו עמו. לכן אדם הנצרך לנס מהבורא יתברך, יקבע במחשבתו שזה לא נס. זה רק חפץ השם. והכל תלוי בבעל היכולת ורב העליליה, ואצלו קטן וגדול הכל שווים. ואם יחזיק בביטחון כזה ואמונה בשם יתברך, כשיצטרך לאיזה דבר, מיד עושים לו ומסייעים אותו. אתם שומעים? הכל תלוי בביטחון והכיווי של האדם. כשאדם נמצא בקושי וחושש מן העתיד, והוא נלחץ ודואג, אם זוכה להתגבר על הקושי על ידי ביטחון בשם, שהקדוש ברוך הוא יודע גם את הצעד הבא, והשם מנהל את הכל לטובה, כמו שכתב חובת הלבבות, שהבורא יתברך מתקן עניינו יותר ממנו, ובוחר לו טוב יותר ממה שהוא בוחר לעצמו. אם הוא מאמין בזה הוא בוטח, שכרו מרובה על ביטחונו, בזכות הביטחון. מה אתה מתכנן תכנונים והכל וזה? תשליך על השם. הוא לא תכנן לך רק את הרגע הזה, גם את הרגע הבא, והבא אחרי הבא. הכל מתוכנן לטובה. מה אתה דואג? מה אתה דואג? הרד"ק ועוד מפרשים כתבו, יונה במעי הדג ראה שהוא חי 3 ימים ולא מת, היה בטוח שהשם יציל אותו מבפנים. בשביל מה השאיר אותו 3 ימים? בשביל מה? אם הוא היה רוצה שימות, היה מת כבר. אבל הוא 3 ימים מטייל לו שם בפנים וזה. היה בטוח שהוא יחזור לבית המקדש. הרבה פעמים, במצבי פרנסה ובריאות, רואים איזה אור קטן,
נקודה של סייעתא דשמיא והשגחה פרטית. אדם צריך לבטוח שזה סימן מן השמיים שהקדוש ברוך הוא לא זנח אותו, רואה אותו, ורוצה להביא לו ישועה שלמה. עצם זה שמכרו את יוסף, אבל לאורחת ישמעאלים, שמה? שמוליכים בסמים. ממתי? מוליכים רק נפט. כן, כמו שהכניסו אתמול לעזה. אז זה, מה קרה פה? אז בתוך הדיכאון, כמו שאומרים, מחירה ורוצים להרוג אותו וזה וכל, פתאום זה נקודה ככה של סייעתא דשמיא. אתם יודעים מה זה? שעות על גבי שעות, אולי ימים, עד שהוא יגיע למצרים ולהריח נפט כל הזמן. מקבלים סחרחורת דוד מלך ישראל אמר לשאול, גם את הארי, גם את הדוב, היכה עבדך. בשביל מה הוא אמר לו את זה? הוא אמר לו, אני קיבלתי סימנים משמיים שאני אוכל לנצח את גוליית. כל זה שאני ניצחתי, זה להראות לי שיש בי יכולתי להתגבר גם על מי שבדרך הטבע לא מתגברים עליהם. הוא הרג 3 ו4, 3 דובים ו4 אריות באותו יום, לא אחד מאחד. אז לכן הוא אמר לשאול את זה בשביל שיהיה בטוח שהוא ינצח את גוליית, והוא לא היה ענק, הוא היה בינוני. והיו שם לוחמים והכל, ועם מה הוא בא? עם אבני קלע. כמו שהפלסטינים עושים ככה דרן דרן. וכן אצל כל אחד ואחד זה. אם מראים לך איזה סימנון קטן של סייעתא דשמיא, השגחה פרטית בתוך הבלגן, הרי הקדוש ברוך הוא רוצה שתראה את נקודות האור בתוך החושך ותבין מכך שהוא רוצה ויכול להעמיד לך ישועה גדולה, בתנאי שתפתח בו. אבל יצר הרע עומד מנגד, והוא לא רוצה שתאמין, ואם לא תאמין, אז לא יועילו הסימנים ולא תזכה לישועה. אדם מפסיד בעצמו. הדרך להגיע לביטחון שלם היא ארוכה. לכן לפני שער הביטחון יש 3 שערים שהקדים רבנו בחיה. לביטחון צריך יסודות חזקים. אבל יש גם דרך קצרה בביטחון, כמו שכותב הגאון מווילנה, זכר צדיק לברכה, זכותו תגן עלינו אמן. הוא מבאר מה זה משען ומבטח לצדיקים. אנחנו אומרים בתפילה שהקדוש ברוך הוא משען ומבטח לצדיקים. בזמן שהקדוש ברוך הוא רוצה שהצדיק יבטח בו, אז הוא נותן לו משען. מה זה? כמו אצל דוד המלך. כשהוא היכה את הארי והדוב, אז הוא בטח בשם יתברך. אז זה היה המשען שלו, והמבטח שלו שהוא ינצח את גוליית. ביטחון כזה קל גם לאנשים כמונו. אם נתבונן בעבר שלנו, איך ניצלנו מכל צרה על ידי ישועת השם בלבד, אז כל העבר שלנו צריך להיות משען לעתיד שלנו ולבטוח בשם בכל לבבנו. כמו שאני אומר בהרצאות לאנשים, נכון שהיה לכם בעיות, נכון שהיה לכם צרות, נכון שהיה להם חולאים, נכון. נכון שהיה קשה, נכון שחשבתם שלא תעברו. הנה אתם יושבים פה בהרצאה. איך עברתם את זה? ככה גם תעברו אותה. אז מה שעברנו זה המשען והמבטח. אבל זה צריך התבוננות.
שאדם מתבונן שהיה לי כבר צרות, והיה לי כבר בעיות, והיה לי ניסיונות, והיה לי, והיה, ועברתי. זה המשען והמבטח לצדיקים, ואם בן אדם בוטח מכוח זה קדימה, אז אומר הגאון מווילנה, אתה יכול לבשע. בקיצור, אדם צריך לתרגל את הדברים, להחדיר אותם, להגיד את 6 פסוקים של הביטחון שלמדנו אל הוויה, להגיד את המזמורים, ועל ידי זה שנשנן אותם ונפתח בתוכנם, אנחנו נזכה לישועות, לניסים גלויים, להצלחות, ויתמלאו משאלות ליבנו לטובה, אמן. אמן. ועל זה כמובן נודה לקדוש ברוך הוא. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו הכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך הכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם. הריני מכוון לקיים מצוות חכמים. רבי חנניה בן עזרא אומר שנה אמר אדוני ושמע צדקה